הצ'חצ'חים הם במצודת זאב. כך זה היה נשמע פעם, אחת מהדרכים המעטות שעמדו לרשות הנבחרים לשמור על קשר עם הציבור הייתה באמצעות נאומים בכיכר. ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של הכנסת. היום זה נשמע קצת אחרת. בכנס חגיגי הכנסת רשמה לעצמה הישג טכנולוגי נוסף. מעתה לכל חבר כנסת יהיה אתר אישי משלו ברשת החברתית יוטיוב שמפעילה חברת גוגל. אנחנו רואים כיצד מנהיגים מדיניים ונבחרי הציבור בכל רחבי העולם מאמצים ומחבקים את הווידאו ברשת כפלטפורמה מובילה לתקשר עם הציבור שלהם. מעורבות הציבור בעשייה הפרלמנטרית איננה רק עניינה של הכנסת. היא רלוונטית לכל אחד ואחד מאזרחי ישראל. מדובר באתר אישי בעיצוב זהה לכל חברי הכנסת, אתר בו יוכלו להעלות סרטונים שונים, בעיקר מתוך הרצון לחזק את הקשר בין הנבחרים לאזרח הקטן. הצלחנו סוף סוף להתחבר לגוגל וליוטיוב, שיכול להיות אמצעי הטוב ביותר לקשר בלתי אמצעי בין הבוחר לבין הנבחר. ויש מי שכבר לקחו את השימוש באינטרנט צעד אחד קדימה ויצאו בהצהרות מרחיקות לכת. כך שלי יחימוביץ, שהודיע רק לפני שבועות אחדים על התמודדותה לרשות מפלגת העבודה, עשתה זאת באמצעות אתר האינטרנט האישי שלה. שלום לכם, החלטתי להתמודד על רשות מפלגת העבודה ואני פונה אליכם ומבקשת מכם לתמוך בי באופן פעיל. גם השר מיכאל איתן מציג היום צעד נוסף בדרך לשקיפות מלאה לציבור ולעידוד השתתפותו. מדובר במיזם של אתר אינטרנט חדש, בו יוגש לציבור פירוט מדויק של תקציב המדינה. תקציב מדינה מעובד לתוך אתר האינטרנט, שנפתח במיוחד לצורך העניין הזה, ומזמין את אזרחי ישראל לפרויקט התקציב הפתוח, וזה נותן לאזרח שיפוט הרבה יותר טוב על הביצועים של הממשלה. ואם נחזור לרגע 3 שנים אחורה אל ברק אובמה, יהיו מי שיאמרו שבניית המיתוג האישי שלו באינטרנט, שהחל הרבה לפני המרוץ לנשיאות, היא זו שהביאה לו את הניצחון בסופו של דבר. Yes, we can. אז מה היה לנו שם? חדשות, קטעי וידאו, תמונות מרשתות חברתיות וגם דומיין על שמו. ככה זה נראה בשנת 2008. מאז יודע כל חבר כנסת שלא צריך יותר מסטטוס בפייסבוק כדי להיחשף להמונים. חבר הכנסת יואל חסון, שהשיק אפליקציה שלו לנייד, מסביר את השינויים. פניות ציבור לוועדה, זה כלי ישיר שבן אדם יכול דרך האייפון שלו, בלי שום בעיה, יכול לרשום מה שהוא רוצה, וזה מגיע ישירות לאימייל. אני יודע שלרבים מכם יש שאלות שהייתם רוצים לשאול אותי כראש הממשלה. אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת, לשמוע את שאלותיכם ולענות לכם. כך ראש הממשלה בנימין נתניהו מצטרף היום לנשיא האמריקני אובמה ולראש ממשלת בריטניה דייוויד קמרון, שהבינו שדיאלוג בלתי אמצעי עם הבוחר באינטרנט הוא ככל הנראה השיטה הטובה ביותר. אז על הכרזת המדינה בישרו בעיתון, הרבה לפני שידענו מה זה טלוויזיה או אינטרנט. עכשיו יש לבדוק האם השינוי הטכנולוגי באמת עוזר.